לא היה לנו חלומות גדולים. החלומות שלנו היו בדיוק מה שהיה לנו. בית וילדים. הוא נורא רצה משפחה נורא נורא גדולה. וגם בנינו בית יחסית גדול כדי שיתאים למיליון ילדים האלה. והחלום שלו היה לו שאיפות. היה לו ברור שהוא יהיה משהו. אנחנו בעצם מכירים מאז ומעולם. חגי עבר לגור בנוב כיתה ב', כי היינו חבורה שמסתובבת ביחד. כיתה י' זה היה ככה יותר ברור, יותר גלוי. הוא מגיל מאוד מאוד צעיר ידע מה הוא רוצה לעשות. הוא מאוד חיפש את המקום האמיתי שלו, ובצבא הוא באמת מאמין. בית שרואה את המדינה כערך, שחושב שהשירות בצבא הוא זכות, לא רק חובה. כאן חגי גדל, והוא לקח את כל מה שהוא קיבל כאן והעצים. התחתנו אחרי שהוא סיים קורס קצינים. לא היה טעם לחכות לשחרור או משהו, זה לא היה נראה שזה יהיה באופק אי פעם. בעצם הצבא והמשפחה זה היה במקביל. זה היה כל פעם להחליט מחדש שאתה נשאר, שאתה נשאר במערכת. זה בער בו, אי אפשר היה להתעלם מזה, אני חושבת שלא יכולתי באמת לסרב. הוא אהב את מה שהוא עשה. הוא ראה בזה אתגר, הוא ראה בזה מקצוע, הוא התייחס לזה ברצינות. כשהוא היה בצבא, זה היה 100% בצבא. כשהוא היה בבית, הוא היה 100% בבית. היה שבת אחת שהוא היה פה ונפרי הייתה אז תינוקת. הוא ככה לקח אותה ונתן לי קצת שקט. זה היה כל כך יפה לראות את זה. ופתאום צבט לי הלב על זה שהוא ככה מפסיד. והוא ידע את זה, והוא הרגיש את זה. פשוט הרגיש שזה מה שהוא חייב לעשות. להיות מפקד סיירת זה משהו שהוא מאוד רצה. זה משהו שהיה לו חשוב לעשות. הוא סיים במגלן, היה לו שבוע חופש, ואז הוא היה צריך להתמנות. וכבר התחיל צוק איתן, היה כבר את המתיחות הזאת. ביום רביעי הם טסו לאילת, ביום חמישי התחילה הפעולה הקרקעית, השאיר אותם באילת. ביום החמישי ללחימה, תוך כדי הסתערות, הוא נפגע מירי של צלף. דפיקה בדלת, ו... והתחילה מציאות חדשה. טיפול נמרץ בסורוקה, 7 שבועות, פגיעת ראש קשה, אבל בחיים. שנה בבתי חולים, חזרנו עם חגי הביתה, והוא היה איתנו פה עוד 1.5 שנים. מההתחלה אני הייתי מאוד ישירה בנוגע ליכולת השיקום. ויכול להיות שהיה להם איזו פנטזיה פנימית שאולי כן, כמו לכולנו. אבל לא באמת נתנו לזה הרבה מקום. זאת אומרת, ידענו שהוא לא באמת יכול להבריא. מאוד ליוו למנוחות את רב סרן חגי בן ארי, שנפצע אנושות במבצע צוק איתן. אתמול, אחרי 2.5 שנים שבהם היה מחוסר הכרה, הוא נפטר. רק בן 32 היה במותו. גיבור שרבים צפו לו עתיד מזהיר בצבא. הוא הובא היום למנוחות בבית העלמין שביישוב חיסקי. יש איזושהי תערובת של, של תחושה שזה סופי. זה היו 2.5 שנים ששום דבר לא היה סופי. ומוות הוא סופי. ויחד עם זאת, זה איזושהי תחושה שעכשיו אפשר לתת לו את המקום שלו. להחזיר אותו להיות מה שהוא היה. אני לא חושב שסיימנו להיפרד. אנחנו עדיין בתהליך. ממשיכים. אין ברירה אחרת. ממשיכים. אני מסתכלת עליהם ואני כן רואה בכל אחד מהם משהו משלו. אבא, אני רוצה לעמוד מולך, להאמין שאתה אבא טוב. אין מישהו בעולם שהשלושה האלה הם שלו, כמו שהם שלי. וכן, זה חסר מאוד. חגי תמיד יהיה חלק ממני. אבא, אני רוצה להיות בטוח בכל ליבי שלמסע הזה יהיה סוף טוב. הם שילמו את המחיר היקר ביותר למען שהמדינה הזאת תמשיך להתקיים בצורה הכי חיובית שאפשר, באחדות, בקירוב לבבות, באופן שיכבד את אלה שמסרו את נפשם כדי שהמדינה הזאת תמשיך להתקיים.